מסכת שבת, דף נ"ט, עמוד א', במילים ורבי יוחנן. הגמרא עכשיו שואלת שאלה. הגמרא בדף הקודם דנה בכמה עניינים, ביניהם הוזכר הנושא של פעמון. פעמון, שיש בתוכו ענבל, שמקשקש על הזוג, שזה החלק החיצוני של הפעמון, ומשמיע קול. הגמרא שם הביאה מקרים שבהם הפעמון מקבל טומאה גם כשאין לו ענבל בפנים, מקרים שבהם הוא מקבל טומאה רק כשיש לו את הענבל שבפנים. כעת הגמרא מתייחסת לקטע האחרון בדף הקודם, שבו הגמרא שאלה על אחת מהברייתות שאמרה שפעמון, שהיה לו ענבל פנימי, אז הוא היה כלי שמקבל טומאה, וניטה לענבל, נשאר רק הזוג, שזה הכוס החיצונית של הפעמון, הוא עדיין ממשיך לקבל טומאה, הוא עדיין נחשב כלי. והגמרא שאלה למה, במה הוא שונה מכלים אחרים, שברגע שהם נשברים או מתפרקים, הם לא מקבלים טומאה יותר. הגמרא הביאה תירוץ ראשון של רבי יוסי ברבי חנינה, שאמר, הועיל וראוי להקישו על גבי חרס. גם רבא תירץ את אותו תירוץ, זה נמצא עוד בעמוד הקודם, בגלל שהפעמון, גם אחרי שהענבל ניטל ממנו, שזה החלק הפנימי, המקשקש, הכדור הפנימי, אבל עדיין עם הכוס החיצונית של הפעמון, אפשר לעשות רעש על ידי שנקיש אותו באיזה חרס, באיזה אבן, בקיר, במשהו, הוא ישמיע קול. זאת אומרת שהוא עדיין ראוי למלאכתו הראשונה, אמנם לא ממש לאותו מצב, אבל משהו דומה. גם מלאכה דומה למלאכה הראשונה נחשבת עדיין שזה כלי. לעומת זאת רבי יוחנן אמר, הועיל וראוי לגמע בו מים לתינוק. בגלל שאפשר לקחת את הפעמון הזה, להפוך אותו ולשים בו מים, הוא הופך לכוס רגילה שראויה לשתייה, לכן הוא נחשב עדיין כלי. זאת אומרת שרבי יוחנן לא מצריך בכלל שהוא יעשה מלאכה שדומה לשימוש הראשון, אפילו מלאכה שלא דומה בכלל לשימוש הראשון, כל שהוא ראוי לאיזה מלאכה בעולם, הוא עדיין נחשב כלי שמקבל טומאה. כרגע הגמרא רוצה לברר את זה, ורבי יוחנן לא בא מעין מלאכה ראשונה. אז מה אתה אומר לי? שרבי יוחנן אומר כל כלי שנשבר או התפרק, ועכשיו הוא לא ראוי למלאכה הראשונה וגם לא דומה לה, אבל ראוי לאיזה מלאכה אחרת, הוא עדיין נחשב כלי. והתניא, אני אביא לך סתירה לדבר הזה, מברייתא, כתוב בתורה, וכל כלי אשר יושב עליו וגומר. הפסוק המלא הוא ככה, כל המשכב אשר ישכב עליו הזב יטמא, וכל הכלי אשר יושב עליו יטמא. זאת אומרת, בזב יש דין מיוחד, בשונה משאר הטומאות, שכלי שנוגע בטמא, בדבר טמא בנבלה, בשרץ, הוא נעשה טמא דרגה אחת פחות, כלי נוגע בשרץ, אז השרץ הוא אב הטומאה, הכלי נהיה ראשון לטומאה. פה בזב יש עניין מיוחד, שאם זה כלי שמיועד לישיבה והזב ישב עליו, או כלי שראוי לשכיבה והזב שכב עליו, הוא נעשה אב הטומאה כמו הזב עצמו. הפסוק אומר ככה, וכל כלי אשר יושב עליו הזב יטמא, וכל, הפוך, זה מתחיל, כל המשכב אשר ישכב עליו הזב יטמא, וכל הכלי אשר יושב עליו יטמא. כלי שמיועד לשכיבה או כלי שמיועד לישיבה, שזב, שכב או ישב על כל אחד לפי עניינו, מקבל טומאה כאב הטומאה כמו הזב בעצמו. מבררת הברייתא, יכול כפה שאה וישב עליה. יש לאדם כלי שנקרא שאה, זה כלי שמיועד למדידה, הוא בגודל של שאה. שאה מכילה 6 קבים, בנפחים של ימינו זה בערך 7.5 ליטר, הכלי הזה מקבל. זו הייתה מידה שהייתה מצויה בזמנה, מידת נפח. היו משתמשים בה, היו קוצרים, קוטפים פירות, עושים כל מיני שימושים, משתמשים בכלי הזה. אז מה קורה לאדם שלקח כזו גיגית שמיועדת למילוי פירות בתוכה, למילוי של כל מיני דברים שרוצים למדוד, הפך את הכלי, הפך את הגיגית וישב עליו, זב. או כפה תרכב, תרכב זה תרה וקו, זה מילה שמורכבת משתי מילים, תרה זה 2, קו זה 1, 3 קבים, אמרנו ששאה זה 6 קבים, התרכב הוא חצי שאה, הוא 3 קבים, תרה ועוד קו, 2 ועוד 1 זה 3. אז אם הוא לקח כלי, או שאה או תרכב, הפך אותו וישב עליה, יהה טמא? האם אותה מידה, אותו כלי שהוא מיועד למדידה של שאה או של תרכב, הוא גם כן נעשה טמא כי הזב ישב עליו? תלמוד לומר אשר ישב עליו הזב. למה המילה אשר ישב עליו כתובה בלשון עתיד? היה צריך להיות כתוב, כל המשכב אשר שכב עליו הזב, וכל כלי אשר ישב עליו. מה זה? המשכב אשר ישכב, והכלי אשר ישב בלשון עתיד. הוא כבר ישב,
השאלה היא כבר קרתה, הוא ישב על הכלי, מה דינו? קיבל טומאה או לא קיבל טומאה? מזה שזה כתוב בלשון עתיד, דורשים חז"ל, מי שמיוחד לישיבה, זה צריך להיות כלי כזה שהוא גם עשוי להמשיך לשבת. הזב ישב עליו, והוא יכול להמשיך לשבת עליו. יצא זה שאומרים לו, עמוד ונעשה מלאכתנו. הכלים האלה שמיועדים למדידה, זה כלים שאי אפשר לשבת עליהם לאורך זמן. הוא יכול לנוע קצת לשבת עליהם, ואז כשרוצים להמשיך לעבוד בשדה, הוא חייב להפוך אותם בחזר בשביל למלות בתוכם. אז הוא לא יכול להשאיר אותם מיועדים לישיבה. ברגע שהייעוד המיוחד שלהם הוא לא לישיבה, הם לא נקראים כלי שמקבל טומאת משכב ומושב. דווקא כלי, כיסא שמיועד לישיבה, או מזרון שמיועד לשכיבה, אלו הכלים שמקבלים טומאת מושב או משכב מזב. אבל כלים שמיועדים לשימוש אחר, כל מיני סירים וגיגיות שמיועדים לשימושים אחרים, ובדרך אקראית הזב הפך אותם וישב עליהם, לא מקבלים טומאת מושב ומשכב. הם מקבלים טומאה כמו כלי שנגע בטומאה, הוא נהיה ראשון לטומאה, הוא לא נשא אב הטומאה. ככה אומר התנא של הברייתא. כעת הגמרא מביאה מחלוקת המוראים לגבי הברייתא שקראנו עכשיו, רק נעשה הקדמה קצרה. בברייתא ראינו את המושג החדש שנקרא עמוד ונעשה מלאכתנו. ברגע שהכלי הזה הוא לא יכול להמשיך לשמש אותנו לישיבה, אלא אומרים לו עמוד ונעשה מלאכתנו, הלו, התיישבת על הגיגית, תעמוד, תהפוך אותה ונמלא אותה בפירות, אז הכלי לא מיועד לישיבה, אין לו טומאת מושב. יש פה עוד דבר, אומר רש"י, גם לגבי אחרי שהכלי כבר נטמא. אם כלי כזה שהיה מיועד לישיבה, כיסא שהיה מיועד לישיבה, או איזה גיגית שיעדו אותה לישיבה, ועכשיו הכלי הזה נשבר, שוב פעם עושים את אותה בדיקה של עמוד ונעשה מלאכתנו. אומרים, תראה, רגע, הכלי הזה יכול להמשיך לשמש לישיבה, אם הוא נשבר בצורה שהוא עדיין ראוי לישיבה, אז כן, הוא עדיין נקרא כלי שטמא טומאת מושב. אבל אם הכלי נשבר וכבר לא ראוי לישיבה יותר, אז הוא התבטל מטומאת מושב, הוא לא ראוי לישיבה, הטומאת מושב שהייתה עליו, הוא כבר נטמא, הזב ישב עליו, נשבר, נעשה טהור. עוד מוסיף לנו רש"י, יש דבר שלישי, יש טומאת משכב, מושב ויש גם מדרס. דבר שרואה למדרס כמו שטיח, כל מיני דברים שרואים לדרוס עליהם, גם בהם זה אותו מבחן. אם הוא תמיד ראוי למדרס, מקבל טומאה. לא תמיד ראוי למדרס, לא מקבל טומאה. או אם הוא היה ראוי למדרס ועכשיו הוא נשבר, אם הוא עדיין ראוי למדרס, עדיין הוא טמא. אם לא, לא. עכשיו הגמרא מביאה מחלוקת המורים. רבי אלעזר אומר, במדרסות אומרים עמוד ונעשה מלאכתנו, ואין אומרים מתממת עמוד ונעשה מלאכתנו. אומר רבי אלעזר, תראה, כל הבחינה הזאת שעכשיו דיברנו עליה, של בודקים אם אפשר להגיד עמוד ונעשה מלאכתנו או לא, זה דווקא בעניינים של מדרס, או משכב, או מושב, טומאת זב, אבל לא בטומאת מת. אומר רש"י, ודאי, בטומאת מת אין את כל העניין של משכב, מושב, מדרס, זאת אומרת, אין דבר כזה שכלי רק אם הוא ראוי למושב, אז הוא יקבל טומאה ממת שישב, ממתממת שישב עליו. כלי מקבל טומאת מת בכל מצב. המבחן הוא לגבי כלי שהיה טמא ועכשיו נשבר. שאמרנו שגם פה עושים את אותה בדיקה. אם הוא עדיין ראוי למלאכה הראשונה, אז הוא עדיין טמא. ואם לא, לא. אומר רבי אלעזר, לא, בטממת לא עושים את זה. גם אם הוא ראוי למלאכה אחרת שלא קשורה למלאכה הראשונה, הוא עדיין טמא. רק שהוא יתבטל לגמרי מלקבל כל טומאה, אז הוא יעשה טהור, ורבי יוחנן אמר, אף אומר בטמא מת, עמוד ונעשה מלאכתנו. גם בטומאת מת, יש את החצי השני של עמוד ונעשה מלאכתנו. החצי הראשון, שרק כלי שראוי לישיבה מקבל טומאה, זה לא, זה רק בזב. טומאת מת, כל כלי מקבל טומאה. אבל כשכלי קיבל טומאה ועכשיו הוא נשבר, אז כן בודקים, אם הוא עדיין ראוי למלאכה הראשונה, עמוד ונעשה מלאכתנו, הוא עדיין ראוי לישיבה, לשכיבה, לשתייה, לאכילה, אז הוא עדיין טמא. אבל אם הוא כבר התבטל מהמלאכה הראשונה, למרות שהוא ראוי למלאכה אחרת, הוא כבר לא מקבל טומאה. מכאן רואים סתירה ברורה. רבי יוחנן אומר בפירוש, ברגע שכלי התבטל מהשימוש הראשון שלו והפך לשימוש אחר, הוא כבר לא טמא בטומאה שהייתה עליו, הוא עכשיו כלי חדש. זאת אומרת שפעמון שהיה אמור להשמיע קול או לקישוט, ועכשיו הוא נהיה כלי לשתייה, הוא לא יכול לקבל טומאה. ואתה אמרת לי מקודם שרבי יוחנן אמר שהפעמון מקבל טומאה גם ליין בל בגלל שהוא ראוי לשתייה. זה סותר את מה שרבי יוחנן בעצמו אמר פה. אומרת הגמרא, היפוך כמה הייתה. טוב, אתה צודק, צריך להפוך את השיטות. מה שאמרנו למעלה, שרבי יוסי ברבי חנינא תירץ שהפעמון מקבל טומאה כי ראוי להקישו על כלי חרס, ורבי יוחנן אמר בגלל שהוא ראוי לשתות בו, תהפוך את השמות. רבי יוחנן אמר בגלל שראוי להקישו על כלי חרס, אז זה עדיין נחשב מלאכתו הראשונה, ורבי יוסי ברבי חנינא לא אכפת לו, הוא כמו רבי אלעזר, לא אכפת לו בכלל מהמלאכה הראשונה. כל שהוא ראוי למלאכה, הוא ראוי לשתות, כן, מקבל טומאה.
שואלת הגמרא, ומאי חזית דהפך כמה היית היפוך בתרייתא? מה ראית להפוך את הראשונה? בוא נהפוך את האחרונה. הרי היה פה שתי מחלוקות. בין רבי יוסי ברבי חנינא לרבי יוחנן, לבין רבי אלעזר ורבי יוחנן. היה לנו סתירה בדברי רבי יוחנן, היינו מוכרחים להפוך באחד המקומות. רק אנחנו בחרנו להפוך את המחלוקת הראשונה. למה? בוא נהפוך את האחרונה. נגיד שרבי יוחנן סובר שלא צריך מעין מלאכתו הראשונה, ומה שעכשיו קראנו במחלוקת על הברייתא השנייה שהבאנו עכשיו, שרבי יוחנן אומר שגם בתמי אמת בודקים מלאכתו הראשונה, נהפוך את השמות. נגיד שרבי אלעזר הוא זה שאמר שצריך מלאכתו הראשונה, ורבי יוחנן אמר לא צריך את זה. אומרת הגמרא, לא, השמעינא לרבי יוחנן דבאי מעין מלאכה ראשונה. זה לא יכול להיות, כי מצאנו שרבי יוחנן אומר שכן צריך מעין מלאכה ראשונה. איפה מצאנו? בברייתא שנראה עכשיו. או יותר נכון, מתקנים את זה לדתנן, זו משנה. אומרת המשנה במסכת כלים, סנדל של בהמה. אדם עשה לבהמה שלו סנדל, מעין סנדל של בן אדם, אבל יותר כמו פרסה כזאת, שמברזל של מתכת, שמתלבש לו על הרגל שלו, כדי שלא ינזק מכל מיני אבנים, או קוצים, או כל מיני דברים שיש בדרך, עשה לבהמה סנדלים עם מתכת. תמה, הוא מקבל טומאה. והגמרא שואלת, למה יחזי? למה הוא מקבל טומאה? אם משום בהמה, אין תכשיט לבהמה, הזכרנו את זה בדברים הקודמים, אין מושג כזה תכשיט לבהמה, זה גם לא כלי שמשמש אדם לשום שימוש, אז למה זה מקבל טומאה? אמר רב, ראוי לשתות בו מים במלחמה. הוא מקבל טומאה כי הוא ראוי לעזור לבני אדם, באמצע המלחמה האדם צמא ואין לו איך לשתות, הוא שולף מהרגל של הבהמה את הסנדל, ממלא מים איזה מעיין ושותה בו. ורבי חנינא אמר, ראוי לסוך בו שמן במלחמה, הוא ראוי לשיחת שמן. ולאו דווקא לשתיית מים, תכף הגמרא תשאל מה נפקא מינה, אם לשתות מים או לסוך שמן. ורבי יוחנן אמר, בשעה שבורח מן הקרב, מניחו ברגליו ורץ על קוצין ועל הברקנים. מה זאת אומרת? החייל, אם יש בעיה במלחמה וצריך לברוח, אז כשהוא בורח מן הקרב, הוא מוריד לבהמה את הנעליים האלה, שם אותו על הרגליים שלו, וככה הוא יכול לרוץ מהר יותר על קוצים וברקנים, כל מיני סוגים של קוצים ומכשולות, הוא לא ניזוק, הוא יכול לרוץ מהר. זה מה שרבי יוחנן סובר שמשמש הסנדל של הבהמה, ולכן הוא כלי שמקבל טומאה. אז כבר בהסתכלות ראשונה אנחנו רואים בוודאות שרב ורבי חנינא לא הצריכו מעין מלאכתו. זה שהסנדל משמש סנדל לבהמה ואני אשתמש בו לשתות מים או לסוך שמן, זה בסדר, זה עדיין נחשב אותו כלי ולכן הוא מקבל טומאה. לעומת זאת רבי יוחנן אומר, לא, זה צריך להיות מעין המלאכתו הראשונה. אם הוא משמש לסנדל לבהמה, זה צריך להיות משהו שלשמש לאדם גם כן לרגליים, להליכה. אז אם הוא משמש את החייל לרוץ ברגליו, זה בסדר, אז הוא נחשב כלי. אבל אם זה לשתייה או לשיחה, מה הקשר בין השימוש המקורי שלו, שזה רגליים של בהמה, לבין שתייה של בן אדם? לפי רבי יוחנן, אם זה היה ראוי רק לשתייה ולא לריצה של בן אדם, זה לא היה מקבל טומאה. רואים בפירוש שרבי יוחנן סובר שצריך להיות מעין מלאכתו הראשונה. לכן בחרנו להפוך את המחלוקת הראשונה, ששם רבי יוחנן אמר שפעמון מטמא בגלל שהוא ראוי לשתות בו מים, זה לא יכול להיות, הרי הוא סובר צריך מעין מלאכתו, לכן הפכנו את זה, רבי יוחנן סובר בגלל שראוי לעשות רעש על ידי שנקיש אותו בקיר, רבי יוסי ברוך הוא עניה סובר הפוך. עכשיו הגמרא מבררת רק מהי בין רב לרבי חנינא. מה ההבדל בין שיטת רב לרבי חנינא? רב אמר ראוי לשתות בו מים, רבי חנינא אמר ראוי לסוך בו שמן. מה ההבדל? מה נפקא מינה? אם זה יין, מים או שמן? איכא בינהו דמאיס. אם הסנדל הזה של הבהמה מלוכלך מבוץ, מכל מיני זיעה של הבהמה, לא משנה, והוא מאוס לשתייה, אף בן אדם לא ישתה ממנו מים כי הוא מאוס לו. אז רב יגיד לך, אם הוא לא ראוי לשתיית מים לבן אדם, הוא לא כלי. הוא ראוי לסוך בו שמן? אומר רב, מי מביא שמן למלחמה? מי סך שמן באמצע המלחמה? זה לא שימוש ראוי. אז לכן זה לא נחשב כלי. אם זה נקי, סנדל נקי שאפשר לשתות בו מים, אז הוא נחשב כלי. לעומת זאת רבי חנינא שאמר לסוך שמן, הוא לא אכפת לו. כל שזה ראוי לאיזשהו שימוש, אפילו שזה מאוס, זה ראוי לסוך שמן, לא סכין, מה אכפת לי? אם הוא ירצה לסוך שמן מלחמה יכול, זה נחשב כלי. אז זה ההבדל בין רב לרבי חנינא. ובין רבי יוחנן לרבי חנינא, איכא בעיניו דיקיר. ההבדל ביניהם יהיה אם הוא כבד. ברגע שהסנדל הזה כבד, רבי יוחנן הצריך שזה יהיה ראוי לשימוש של הליכה של בן אדם. אם הוא כבד ואי אפשר לרוץ איתו, או שהוא לא מתלבש על הרגל, או שהוא כבד מדי ואי אפשר ללכת איתו, אז הוא לא יהיה ראוי ל...
מרוצה של אותו חייל שרוצה לברוח ממלחמה, ממילא הוא לא נחשב כלי, הסנדל של בהמה שהוא כבד ובן אדם לא יכול להשתמש בו, לא נחשב כלי לפי רבי יוחנן. לעומת זאת רבי חנינה אומר, אז מה אם הוא כבד? לסוך בו שמן הוא עדיין ראוי? אז הוא עדיין יחשב כלי יוצא, שלפי רבי חנינה הוא הכי הכי מחמיר ואומר, כלי יכול להיחשב כלי ולקבל טומאה, אפילו אם הוא לא ראוי למלאכה הראשונה, גם אם הוא כבד והוא לא ראוי לריצה, וגם אם הוא המאוס, כלשהו ראוי לסוך שמן. לעומת זאת רבי יוחנן אומר, לא, הוא צריך להיות ראוי למען מלאכתו הראשונה, והוא צריך להיות קל, שיהיה ראוי לרוץ איתו. רב אמר, אפילו לא לרוץ, אבל שיהיה נקי לפחות, שיהיה ראוי לשתייה. זה ההבדל בין שלושת האמוראים. אנחנו חוזרים חזרה למשנה. המשנה אמרה שאסור לאישה לצאת ולא בעיר של זהב. מהי בעיר של זהב? מה זה עיר של זהב? רבא בר בר חנה אמר רבי יוחנן, ירושלים דדהבה. זה תכשיט שלוקחים תף זהב, מציירים עליו צורה של עיר של ירושלים מזהב. כמו שהיום יש תבליטים כאלה שרואים חומה עם מגדל, שמבינים שזה ירושלים. אז היה איזושהי צורה שזה היה צורת ירושלים. היו חורטים את זה, מתיחים זהב, עושים צורה של ירושלים, והאישה הייתה עונדת את זה עליה, על הבגדים שלה, על המצח שלה, באיזושהי צורה של ענידה, וזה נחשב ירושלים של זהב, תכשיט יקר, והיות שיש חשש שהיא תוריד אותו להראות לחברה, תראי איזה יופי, בעלי קנה לי, לכן אסור לצאת עם זה בשבת. והגמרא מציינת כדעבד לרבי עקיבא לדביתהו. זה כמו שעשה רבי עקיבא לאשתו, רש"י מביא, הגמרא מסכת נדרים, דף נ' מביאה את הסיפור, סיפור הידוע עם אשתו של רבי עקיבא, רחל, ביתו של קבל הסבוע, שהתחתנה איתו על דעת שהוא ילמד תורה וכו' וכו', כל הסיפור הארוך. רבי עקיבא הבטיח לה שבזמן שהוא היה עדיין עני, שכשהם יעשירו, הוא יקנה לה ירושלים של זהב, וכך היה, הם העשירו, והוא באמת קנה לה ירושלים של זהב. אומרת הגמרא, תנו רבנן, לא תצא אישה בעיר של זהב. אסור לאישה לצאת בשבת עם עיר של זהב, כמו שדיברנו מקודם, תכשיט מטף של זהב שמציירים עליו צורה של עיר של ירושלים. ואם היא יצתה, חייבת חטאת, דברי רבי מאיר. אומר רבי מאיר, אישה שיוצאת עם זה בשבת חייבת על זה חטאת, היא עברה על איסור דאורייתא בשוגג. והחכמים אומרים, לא תצא, אסור, ואם היא יצתה פטורה. זה בדרך כלל כינוי לאיסור דרבנן. מותר מן התורה לצאת, ולכן מי שיוצאת לא חייבת חטאת, אבל רבנן אסור, לכן לא תצא. רבי אליעזר אומר, יוצא אישה בעיר של זהב לכתחילה. שואלת הגמרא, במה היא כמפליג? יש פה שלוש שיטות. במה הם חולקים? רבי מאיר סבר מסויו. רבי מאיר סובר, הטף הזה של העיר של זהב, הוא נחשב מסוי. בשונה משאר התכשיטים שמותר לצאת איתם מן התורה, זה לא תכשיט רגיל והוא נחשב מסוי. ורבנן סברי, תכשיטו, ולכן מן התורה מותר לצאת כמו בגדים, כמו תכשיטים, אבל חכמים אסרו, דיל משלפה ומרחב ילה ואת ילה תויה, שמה היא תוציא אותו, תשלוף אותו, ותראה אותו לחברות שלה, ותבוא לטלטל אותו ברשות הרבים, לכן אסרו מדרבנן. מן התורה מותר, ולכן היא לא חייבת חטאת. ורבי אליעזר סבר, מותר לכתחילה, למה? מן דרכה למפק בעיר של זהב? אומר רבי אליעזר, רגע, מי יוצאת בעיר של זהב? אישה חשובה, ואישה חשובה לא משלפה ומחוויה. אישה חשובה היא גם לא מראה לחברות. עשירה כזאת, כולם יודעים שהיא עשירה. היא לא אחת שהולכת, וואי, תראו מה יש לי, זה אישה שאין לה הרבה, פתאום יש לה משהו, היא מתלהבת. האישה העשירה והחשובה, היא לא עושה מזה עסק והיא גם לא מראה לחברות, לכן אין חשש שהיא תוציא ותראה, לכן רבי אליעזר מתיר לכתחילה. אומרת הגמרא, כלילה. תכשיט שנקרא כלילה, אומר רש"י, על הפדחת, על המצח, או על האזור הראש למעלה מעל המצח, קושרים מאוזן לאוזן, מקיף את כל המצח, תכשיט. יש שתי סוגים בו, אבל יש שזה עשוי מטס של זהב אחד שלם, כמו קשת כזאת של זהב, מאוזן לאוזן, ויש שזה עשוי ממשי, מבעד, שתבוי עליו זהב. מה הדין לצאת עם זה בשבת? רב עשר ושמואל שר. והגמרא מפרטת, דאניסחא. אם הוא עשוי מטס של זהב, הניסחה זה גוש של זהב או של כסף, כולי עלמא לא פליגי דאסור. אין מחלוקת שאסור. למה? זה תכשיט חשוב וגזרה, שמא היא תשלוף אותו ותראה אותו לחברות שלה ברשות הרבים ותטלטל את זה דל אדמות. כי פליגי דארוגתא, המחלוקת היא בסוג כלילה שעשוי מארוגתא. אומר רש"י, זאת אותה רצועה, עשוי ממשי, מרצועה מבד, שמצויר ורקום עליו זהב, אבנים טובות. בזה יש מחלוקת, מר סבר אניסחה עיקר, רב שאוסר סובר עדיין אניסחה, החתיכות זהב או כסף או אבנים טובות שרקומות על הבד משי,
הם העיקר, והיא עלולה להוציא את זה להראות לחברות שלה. ומר סבר, ארוקת העיקר. ארוקת, הבת, הוא העיקר, ולכן זה לא נחשב חשוב. היא לא תראה את זה לחברות, כי זה לא חשוב. רב אשי מתנה לכולו, רב אשי שונה הפוך, להקל. דה ארוקת, אם זה כלילה שעשוי מבעד, ממשי שרק רקום עליו כסף זהב ועבדים טובות, דה כולנו לא פליגי דה שערי. מותר, למה היא לא תראה את זה לחברה, זה לא חשוב. ארוקת הוא העיקר. כי פליגי רב ושמואל דה הניסחה שעשוי כולו מגוש של כסף או זהב. מר סבר דלמש אלפא ומחביה ועתי להטוי איזה רב שאוסר שמא היא תשלוף את זה ותראה את זה לחברות שלה ותבוא להביא את זה ברשות הרבים דלת אמות. ומר סבר מן דרכה למפק בכלילה. ושמואל שמתיר אומר רגע מי יוצאת עם כלילה? אישה חשובה, ואישה חשובה לא שאלפא ומחביה, כמו הדעה של רבי אליעזר שאמר מקודם לגבי עיר של זהב. אמר לרב שמואל בר בר חנה לרב יוסף, בפירוש אמרת לן משמי דרב, אני זוכר שאתה בפירוש אמרת לנו בשם רב כלילה שרעי. קודם כל, מה זה שהוא אומר לו בפירוש אמרת לן? רב יוסף היה המור הגדול, תלמיד חכם גדול, רק שבסוף ימיו הוא חלה, ובגלל חוליו הוא שכח את כל הלימוד, ואז התלמידים שלו, בדרך כלל זה היה אביי שהיה עושה את זה, אבל גם עוד תלמידים שלו, היו מזכירים לו את מה שהוא דיבר איתם לפני. הם זכרו מה הוא לימד אותם והיו מזכירים לו. אז אומר רב שמואל בר בר חנה לרב יוסף, אני זוכר בפירוש שאתה לימדת אותנו, ששמעת מרב שמותר לצאת עם כלילה בשבת. איך זה מסתדר? הרי רב הוא המחמיר, רב אמר כלילה אסור, אלא ודאי הפירוש של רב אשי הוא הנכון. מה שרב אשי אמר להקל, שאם זה ארוקת, אם זה מבד משי או בד שעליו כסף וזהב, אז כולם מתירים. ובזה רב מתיר, מה שרב אסר זה בהניסחה, זה בגוש של זהב וכסף. אבל אם הפירוש הוא כמו הגרסה הראשונה לחומרה, ש... בהניסחה כולם אוסרים, ובארוקת המחלוקת, יוצא שרב עדיין אוסר גם בארוקת, אז רב לא מתיר בכלל. איך רב יוסף אמר בשם רב שרב התיר כלילה? אלא ודאי הגרסה הנכונה זה כמו רב אשי, שיש מצב שרב מתיר, למרות שהוא אוסר, הוא אוסר איפה? בהניסחה, בארוקת הוא מתיר. מספרת הגמרא עוד סיפור שקשור לנושא שדיברנו. אמרו לרב, יום אחד באו לרב לבית המדרש ואמרו לו, רב תשמע, אתה גברא רבא, בא אדם גדול שאנחנו לא יודעים מה שמו, אריחה, הוא גבוה, הוא ארוך, לנהר דעה, הוא מיתלה, והוא צולע, אולי אתה תכיר אותו, אדם, תלמיד חכם, ארוך, גבוה, וצולע, הגיע לעיר נהר דעה, ודרש כלילה שרעי, והוא דורש ואומר שמותר לצאת עם כלילה בשבת. אמר רב לעצמו עשה חשבון, מן גברא רבא אריחה דאיתלה, מי אני מכיר אדם גדול, תלמיד חכם, שהוא גבוה והוא צולע, לוי, זה רק לוי. רש"י מביא, הגמרא מסכת סוכה מביאה, שלוי איתלה, לוי נעשה צולע, איתלה זה צולע, דאח וקידה כמדי רבי, הוא הדגים לפני רבי מה זה קידה. היה צורה מסוימת של קידה, שמתכופפים על בעונות הרגליים ובעונות הידיים, שהיו עושים את זה בפרט בשמחת בית השואבה. ולוי הראה לפני רבי איך עושים קידה, ונעשה צולע בגלל זה, נשבר לו שם אולי האצבעות או משהו, והוא נעשה צולע. הגמרא שם מבארת על איזה כיתרוג היה עליו, שבגלל זה זה קרה לו. בכל אופן, אומר רב, מי אני מכיר תלמיד חכם גדול, שהוא אדם גבוה והוא צולע, זה לוי. שמע מינה, אז עכשיו אני מבין מזה, נח נפשי דרבי אפס, שכנראה רבי אפס, שהוא ראש הישיבה בארץ ישראל, הוא נפטר, ויתיב רבי חנינה ברישה, ורבי חנינה נעשה ראש הישיבה, ועד היום, כשרבי אפס היה ראש הישיבה, אז רבי חנינה היה חברותו של לוי. עכשיו שרבי אפס נפטר, רבי חנינה נהיה ראש הישיבה, הוא יושב בישיבה כל היום ודורש, ולא הווה לאיניש ללוי למיטב גבה, אז ללוי אין עם מי ללמוד חברותה, וקהתי לאחה, אז הוא בא לכאן, לבבל, למצוא מקום חדש ללמוד. אומר לנו רש"י, מה קרה? הגמרא מסכת כתובות, דף ק"ג אומרת ככה, כשנפטר רבי, לפני פטירתו, אמר רבי חנינה בר חמא יושב בראש, הוא יהיה אחריי ראש הישיבה. ולא קיבל עליו רבי חנינה. למרות שרבי ביקש שהוא יהיה, רבי חנינה לא רצה, שהיה רבי אפס גדול ממנו שתי שנים ומחצה. בגלל שרבי אפס היה גדול ממנו בגיל בשנתיים וחצי, אז הוא אמר, קודם כל שהוא יהיה ראש הישיבה, הוא יותר גדול ממני. ולכן יטיב רבי אפס ברישה. אבל מתוך שהיה רבי חנינה חשוב, בכל זאת בתורה הוא היה כנראה יותר גדול ממנו, אז הוא לא ישב לפניו כתלמיד לפני רבו, הוא לא יכול ללמוד ממנו. הם שניהם אותו דרגה או אפילו יותר ממנו, לכן לא נכנס לבית מדרשו, והיה יושב בחוץ. אז הוא ישב לבד ולמד במקום אחר. ומשום כבודו, כדי שהוא לא יהיה לבד, ישב לו לוי אצלו. אז לוי ישב
עם רבי חנינה, שיהיה לו חברותה. עם רבי אפס ישבו כל התלמידים, חוץ מרבי חנינה ולוי, שישבו ולמדו לבד בנפרד. הגמרא במסכת ברכות מביאה שאף על פי כן היה איזשהו כתרוג על לוי, על זה שחלשה דעתו של רבי אפס. בכל אופן, כאן הגמרא לא מתייחסת לזה. אז עכשיו מה קרה? אומר רב, עד היום רבי אפס היה ראש הישיבה, רבי חנינה למד חברותה עם לוי. כנראה שרבי אפס נפטר. עכשיו רבי חנינה קיבל עליו את המינוי שאז הוא לא רצה לקבל, אז עכשיו הוא כן קיבל אותו. ממילא לוי, שעד היום החברותה שלו, עכשיו יישב כמו התלמידים הפשוטים לפניו, אז לכן הוא בא לכאן ללמוד בבבל. אומר רש"י, רבי חנינה לא היה גדול יותר מלוי, לא בתורה ולא בשנים, ולכן לוי לא יהיה תלמיד לפניו, אז הוא בא לכאן ללמוד תורה. אבל שואלת הגמרא, רגע, ודילמה נח נפשי דרבי חנינה, איך רב ברור לו שרבי אפס נפטר ורבי חנינה עשה ראש הישיבה? אולי הפוך, אולי רבי חנינה נפטר ורבי אפס קדקייקה, ורבי אפס עדיין ראש הישיבה, רק שללוי לא נשאר חברותה. להיכנס ללמוד לפני רבי אפס הוא לא רצה, למה גם הוא היה תלמיד של רבי, גם הוא גדול בפני עצמו, הוא לא צריך ללמוד מרבי אפס, ולכן הוא בא לבבל. ולא אבל ללאיניש ללוי למיטב גבי וקראתי לאחי, ואין ללוי מי לשבת איתו, אז הוא בא לבבל. מי אמר לרב שרבי אפס נפטר ורבי חנינה לראש הישיבה? אולי הפוך. מתרצת הגמרא, אם איתא דרבי חנינא שכיב, אם זה נכון היה שרבי חנינה נפטר, לוי לרבי אפס מכפאו הקייפלה. לוי לפני רבי אפס היה כפוף, אז הוא היה יושב אצלו ולומד אצלו. הוא לא היה הולך לבבל לחפש לו איפה ללמוד, הוא היה נכנס ללמוד אצל רבי אפס. אז כנראה שמה שקרה זה שרבי אפס נפטר ורבי חנינה נהיה ראש ישיבה, ואז מי שהיה חברותה שלו עכשיו יהיה הרב שלו, אז לכן הוא בא לכאן. וטור, ודבר שני, דרבי חנינה לא סגי דלא מליך. יודע הרב שאין מציאות כזאתי שרבי חנינה לא יהיה ראש הישיבה, שהוא לא ימלוך. למה? דחייה וקניחה נפשי דרבי, כי הרי לפני שנפטר רבי אמר חנינה ברבי חמא יטיב בראש, הוא אמר שהוא יהיה ראש הישיבה. וכתיב והוא בצדיקים ותגזר עומר ויקום לך. התורה אומרת, התנ״ך אומר, ותגזר עומר ויקום לך. מה שהצדיק גוזר הקדוש ברוך הוא מקיים, ולכן זה לא ייתכן מציאות כזאתי שרבי חנינה ייפטר לפני שהוא יספיק להיות ראש ישיבה. היה ברור לרב שרבי אפס נפטר ורבי חנינה קיבל את המינוי להיות ראש ישיבה, ולוי הגיע לבבל. מספרת הגמרא, דרש לוי בנרדה. אז כשלוי הגיע לנרדה הוא דרש כלילה שרי, מותר לצאת בשבת עם הכלילה שדיברנו מקודם, התכשיט הזה שנמצא על המצח. נפיק 24 כלילה מכולה נהרדה. באותה שבת יצאו 24 כלילה, 24 נשים עם כלילה יצאו בכל העיר נהרדה. דרש רבא בר אבוה במחוזה, רבא בר אבוה דרש בעיר מחוזה כלילה שרי, ונפקו תם נסרי כלילה מחדה מבואה. יצאו שם 18 כלילה, 18 נשים עם כלילה במבוי אחד, רחוב אחד בעיר 18. מביא הגמרא עוד דין, אמר רב יהודה, אמר רב שמואל. אומר רב יהודה בשם רב שמואל, יש פה קצת במפרשים דין ודברים מי זה האמור הזה. אם זה רב יהודה המוכר, אז זה צריך להיות או בשם רב או בשם שמואל. לשמואל לא קראו רב שמואל, הגמרא אומרת ששמואל לא נסמך ולכן הוא לא נקרא רב שמואל, הוא תמיד נקרא בשם הפרטי שלו שמואל. אז זה או רב או שמואל, או אולי זה המור האחר שנקרא רב שמואל, אז זה לא שמואל המוכר, או אולי יש פה גרסים, רב ששת, כל מיני גרסאות אחרות, ויש אומרים שזה לא רב יהודה המוכר לנו, אלא זה רב יהודה אחר שהיה תלמיד של רב שמואל אחר. בכל אופן, אומר רב יהודה בשם רב שמואל, קמרה שרי, מותר לצאת בשבת עם קמרה. אומר רש"י, קמרה זה אבנת, חגורה, אבל שעשויה מזהב, תכשיט מאוד מאוד יקר, רק שגם בה יש שני סוגים, כמו שהזכרנו מקודם לגבי הכלילה. יש עושים את הקמרה הזה, זה חגורה שכולה מטס של זהב, עגול כמו חישוק עגול שמקיפים את הבגד וממש טס של זהב. ויש עושים אותו מרצועה, מבעד או משהו, שעליו משובצים חתיכות זהב, כסף, יהלומים וכדומה. אז איכא דאמרי, יש אומרים שהוא מתכוון לקמרה, לחגורה, דארוקתא, שעשויה מבד, שעליו משובצים זהב, תכשיטים, יהלומים וכדומה. ואמר רב ספרא, מה הסיבה שמותר? מידי דאבה, הטלית מוזהבת, כמו שמותר לצאת עם טלית מוזהבת, שזה נחשב תכשיט, טלית שיש בה חוטי זהב, ולא אומרים זה נחשב מסוי, אז גם זה מותר. ודבר שני, אולי נחשוש שהוא יוציא את זה ויראה למישהו אחר, תראה איזה בגד יש לי? לא, ברגע שזה בגד, אין דרך לשלוף אותו מעליו, זה הבגד שלו. גם חגורה, אף אחד לא יפתח את החגורה באמצע הרחוב להראות לחברים,
כל הבגדים שלו יפלו בזמנם, בפרט שהלכו עם בגדים ארוכים, כמו טלית שאנחנו לובשים היום, ואז הטלית נתפסת על החגורה, אם פותחים את החגורה, כל הבגד נופל, אז אף אחד ברחוב לא פותח את החגורה ומוריד את הבגד שלו. והיא כדה אמרה, אבל יש אומרים דאניסחה, שמה שהקמרה שהוא התיר זה שעשויה מטס של זהב, אניסחה. ואמר רב ספרא, מי דדעה והאבנת של מלאכים, זה מותר כמו של המלאכים, יש אבנת כזה שעשוי כולו מהניסחה של זהב. אומר רש"י, כל ישראל בני מלאכים וראויים לו, שלא נחשוב שזה נחשב מסוי, כי זה תכשיט ממש יקר, רק למלך יש אבנת מזהב, אפילו עשירים גדולים לא הולכים עם זה. אז הייתי יכול לחשוב שאולי זה כבר נחשב מסוי, זה לא ראוי לאדם, כמה שמלן כל ישראל בני מלאכים הם, ומותר לצאת עם זה. תוספות כאן אומר, טוב, ומה עם הבעיה מדי רבנן? גם פה אותה תשובה, ובן אדם לא יוציא את האבנת שלו באמצע הרחוב, כי יפלו לו הבגדים. אמר לרבינה לרבה שקמרה ילווה הם ין המים. מה קורה אם יש לאדם קמרה, שזה החגורה מזהב, מעל ההמיין, מעל החגורה הרגילה שלו? מה הדין במצב כזה? אמר לתרי המיין כאמרת, מה השאלה? אתה מדבר איתי על שתי חגורות. טוב, מה התשובה? אז רש"י מביא שתי גרסאות. תלמידי רבנו יצחק אומרים שהכוונה לאסור. כל היתר שאמרנו מקודם זה כשיש לו חגורה אחת, זה החגורה שלו, אז מותר. ברגע שיש לו חגורה רגילה, מה אתה שם עליה עוד חגורה? זה הופך להיות מסוי ואסור. אומר רש"י, בשם תלמידי רבנו הלוי מצאתי שמותר, הכוונה, יש לו עוד חגורה, מה הבעיה? חגורה ועוד חגורה, מותר. רש"י אומר, הפירוש הראשון עיקר, שכשזה שתי חגורות זה אסור, מביא ראייה, בהמשך בדף קכ"ף, הגמרא תמנה. עם כמה בגדים מותר לצאת בשבת וזה לא נחשב עדיין טלטול, והיא אומרת חגורה אחת, משמע ששתי חגורות זה כבר אסור. אמר רב אשי, היי רסוקה, אדם שרוצה לצאת עם רסוקה, אומר רש"י, זה חתיכת מעיל רחבה שכורכים אותו סביב הגוף. זה נאמר כמו חגורה אבל עבה מאוד, ששמים ככה על קטע מאוד גדול מהגוף, באזור החגורה, אבל מאוד מאוד רחב. אם אדם רוצה לצאת עם זה בשבת, אית למפרחייתא שערי. אם יש לזה מפרחייתא, אומר שזה רצועות קצרות, שקושרים אותה איתם. אז אפשר לקשור אותו טוב טוב לכל מיני לבגדים שלו, שזה לא ייפול, אז מותר לצאת, ואין חשש שזה ייפול ברחוב, והוא יבוא להרים את זה ולטלטל את זה, כי זה קשור טוב. והיא לא, אבל אם אין לזה מפרחייתא, אם אין לזה חוטים שיוצאים שאפשר לקשור אותו בהם, אסיר למה? כי אי אפשר לקרוך את זה כמו שצריך, זה כל הזמן נפתח, ואז מתישהו זה ייפול ממנו, והוא יבוא להביא את זה ברשות הרבים, אסור לצאת עם זה בשבת. הגמרא מביאה עוד קטע במשנה, ולא בקטלה. אסור לאישה לצאת בשבת עם קטלה. מהי קטלה? עונה הגמרא, מנקתא פרה. אומר רש"י, שני פירושים, מה זה מנקתא פרה? פירוש ראשון, אומר רש"י, זה בגד של שנצנצים, כי אין מכנסיים. מה זאת אומרת? בלשוננו זה סינר, זה בגד שנמצא מקדימה על כל האזור הקדמי של הגוף, ויש לו שנצים כמו מכנסיים, זאת אומרת כמו שלמכנסיים יש לולאות שמכניסים בהם חגורה, ככה יש לו למעלה לולאות כאלה, הוא מכנסת בו רצועה רחבה וקושרת סביב צווארה. בעצם הסינר הזה, איך תופסים אותו לגוף? יש לו למעלה לולאות כמו למכנסיים, מכניסים חגורה יותר רכה כמובן שאפשר לקשור על הצוואר, וקושרים את זה על הצוואר מאחורה קדימה, ו... הסינר משתלשל על הגוף, ככה הוא מגן עליה, שאם נופל פירורים וכל מיני לכלוכים, הבגד מקבל את זה, והבגד תלוי על ליבה, מקדימה, על הבטן, על החזה, והוא חשוב ומצויר בזהב. עכשיו זה לא סתם סינר פשוט מלוכלך, סינר שמצויר עם חוטי זהב וכולי, זה הקטלה שאסור לצאת איתה בשבת. מה פשט המילים מנקתא פרה? אומר התוספות, פרה זה פירורים. הוא תופס את הפירורים, סינר שתופס את הפירורים שלו ילכלך רותה, הוא מקבל את הפירורים שלו, איזה כיס למטה או משהו, מקבל לתוכו את הפירורים, אבל היות שהוא תכשיט מאוד מאוד יקר, היא עלולה להוציא אותו ברשות הרבים, להראות לחברה, לכן לא יוצאים איתו. ויש מפרשים, כמין חצי עיגול עשוי כמין כלבוס. זה חצי עיגול, אפשר לראות את התמונה כאן למעלה, כאן הביאו לנו מפרשים את התמונה, פעמיים זו אותה תמונה בעצם, חצי עיגול כזה. אומר רש"י, ואוחזת בו מפתחי חלוקה. מכניסים אותו, בעצם תופסים איתו את הבית הצוואר. זאת אומרת, כמו של
חולצות שלנו, כן? יש בית הצוואר, יש קיפול מסביב לצוואר, ואז מקדימה יש כפתור, היום משתמשים בכפתור. בזמנם השתמשו עם החצי עיגול הזה בעצם, הכניסו אותו משני הצדדים של הבגד, והפגם בולע הצווארה והוא של זהב. הוא חצי עיגול ככה, הוא נכנס על הצוואר, הוא מתלבש, הוא תופס את הבגד משני הצדדים, וככה הבגד נשאר סגור ולא נפתח. התכשיט הזה, שעשוי מזהב, הוא מאוד יקר, אסור לצאת איתו בשבת. נזמים. המשנה אומרת לא לצאת בנזמים, אז אומרת הגמרא, נזמי האף זה תכשיט ששמים על האף, נזם עשוי מזהב, מכסף, חומרים יקרים, הוא גם כן אסור לצאת איתו שמא תראה אותו לחברה. אבל, אומר רש"י, כשהגמרא אומרת נזמי האף, היא באה למעט משהו, אבל נזמי האוזן מותרים לכתחילה. מותר לצאת עם עגילים, למה? דתריכא למילתא למישלא ואחווי, מפני שאוזניה מכוסות בכישורין. האוזניים מכוסות בכיסוי ראש. היה להם כיסוי ראש תחתון ועליון ועוד איזה בגד תחתון מעליו, תחתיו יותר נכון, שתופס את קצות השערות. האוזניים מכוסות מאוד, קשה מאוד להוציא את העגילים, ולכן בעגילים מותר לצאת בשבת. ולא בטבעת שאין עליה חותם, אמרה המשנה, אסור לצאת איתה בשבת. ולמה? כי טבעת שאין עליה חותם, אז בעצם היא תכשיט, כמו הטבעות שאנחנו מכירים היום שיש לנשים, זה טבעת שעשויה לתכשיט, אז מדין תורה מותר לצאת איתה, אבל רבנן גזרו, מאותה סיבה שגזרו על כל התכשיטים, שמא היא תוציא את זה ברחוב להראות לחברה, ותטלטל את זה ברשות הרבים. מדייקת הגמרא, היש עליה חותם, חייבת. מה אני מבין אבל שאם יש על זה חותם, שאז זה כבר לא תכשיט, אלא זה כלי... לחתימה, לעבודה, חותמים עם זה כל מיני משלוחים ודברים, זה הפך להיות מסוי, חייבת חטאת על מלאו תכשיט, זאת אומרת שכשיש חותם זה לא תכשיט בכלל, זה הופך להיות כלי. ורמין הוא, ואני אקשה לך סתירה על זה. המשנה אומרת במסכת כלים, תכשיטי נשים טמאים, כל מה שמשמש תכשיט לאישה מקבל טומאה, ואלו הן תכשיטי נשים. קטלאות, מקודם הזכרנו את הקטלה, שרש"י הביא לנו שני פירושים מה זה קטלה הזה, נזמים, וטבעות, והמשנה מפרטת וטבעת, מה שאמרנו טבעות, בין שיש עליה חותם, בין שאין עליה חותם. שניהם נחשבות תכשיט לאישה, ונזמי האף. אז הנזמים שאמרנו קודם זה נזמי אוזן, ועכשיו נזמי האף. בכל אופן, קשה מהמשנה הזאת שהיא אומרת שטבעת, בין אם יש חותם, בין אם אין חותם, שניהם נחשבות תכשיט לאישה ומקבלות טומאה. סתירה, כי אתה מדייק מהמשנה אצלנו, שטבעת שיש עליה חותם, היא כבר לא תכשיט, היא כלי עם חותם, היא לא תכשיט. אמר רבי זרע לא קשיא, הרבי נחמיה, הרבנן. זה מחלוקת בין רבי נחמיה לחכמים. איפה מצאנו מחלוקת בין רבי נחמיה לרבנן בנושא הזה? דתניא. אומרת הברייתא, היא של מתכת וחותמה של אלמוג. אם יש טבעת שעשויה ממתכת, אבל החותם שמודבק עליה מלמעלה עשוי מאלמוג, שזה עץ. טמאה? למה טמאה? העיקר זה הטבעת. הטבעת היא ממתכת, תכשיט. מקבל טומאה, האלמוג שהוא מעץ, פשוטי קלץ לא מקבלים טומאה, אבל הוא טפל לטבעת, אז לכן היא מקבלת טומאה. אבל אם זה הפוך, היא של אלמוג, הטבעת היא מעץ, וחותמה מלמעלה הוא של מתכת, טהורה, כי העיקר של הטבעת היא מעץ, פשוטי קלץ לא מקבלים טומאה, ומה שיש עליה את החותם של מתכת, בטל הטבעת. רואים שלפי חכמים מה העיקר? הטבעת היא העיקר, לפי החומר שעשויה הטבעת, זה מה שהולכים. ורבי נחמיה מטמא במצב הזה שיש חותם של מתכת אפילו שהטבעת עשויה מאלמוג, שהיה רבי נחמיה אומר בטבעת הלך אחר חותמה, העיקר של הטבעת זה החותם, ממילא לפי החומר של החותם, לפי זה מודדים היא מקבלת טומאה או לא. תכף נמשיך את הברייתא, רבי נחמיה מדבר על עוד כמה דברים, בכל אופן ראינו כאן מחלוקת, לפי חכמים העיקר זה הטבעת עצמה, לכן לפי חכמים שעיקר זה גוף הטבעת, אז גם אישה אם יש לה טבעת עם חותם, העיקר זה הטבעת עצמה, החותם למעלה הוא רק טפל. אז לכן זה נחשב תכשיט של אישה, זה לא מסוי. לעומת זה לפי רבי נחמיה, אם יש עליה חותם, זה העיקר, החותם. חותם, אומר רש"י, זה רק לאנשים גדולים, מה זה גדול? אנשים שהם פקידים, עובדים בממשלה, במשרדי ממשלה, מקומות כאלה, או עובדים של המלך, מוכסים, הם מחזיקים חותם לחתום על כל מיני אישורים, אישורי מעבר, אישורי סחורות, קדים וכדומה. אנשים פשוטים לא הולכים עם חותם, בטח לא אישה שהיא לא ממונה על שום דבר, אז ממילא העיקר זה החותם, זה הופך לכלי, זה לא תכשיט. אם זה כלי, אז בשבת חייב, אז איך אתה תצא המחלוקת שאומנם רבי נחמיה ורבנן נחלקו לגבי הלכות טומאה, אבל מזה יוצא המחלוקת לגבי הלכות שבת. עכשיו נמשיך את הברייתא של רבי נחמיה. בעול, איך מודדים עול של בהמה, אם הוא מקבל טומאה או לא?
הלך אחר סמלוניו. מה זה עול? אומר רש"י, העול זה החלק שרותמים על הצוואר של הבהמה. זה בעצם החלק הזה פה שאנחנו רואים, מה שנתפס על הצוואר של הבהמה. רק אומר רש"י, בזמנם לא השתמשו עם עול כזה שהוא חצי עיגול או משהו, והוא נכנס ומתלבש יפה על הצוואר של הבהמה. העול שלהם לא היה פגום כשלנו. זאת אומרת, חצי עיגול או משהו שהצוואר של הבהמה נכנס בתוכו. אלא חלק. לקחו בעצם שני קרשים חלקים. שמו מעל הצוואר של הבהמה ומתחת, ונוקבים בו שני נקבים, וביניהם כעובי עורף השור, ותוכבים בהן שתי יתדות והם סמלונים. מה זאת אומרת? מקל מלמעלה, מקל מלמטה, מקלות ישרים, ואז עושים נקבים ביניהם לפי העובי של הצוואר של הבהמה, ומעבירים יתדות, שזה בעצם כמו ברגים גדולים, מלמעלה ללמטה. ואז יוצא שמלמעלה ומלמטה יש שתי מקלות, שהם שוכבים, ומלמעלה מבריגים בצורה עומדת שני ברגים משני הצדדים מימין ומשמאל של צוואר הבהמה, שתופסים את המקל העליון למקל התחתון, וככה סוגרים עליו את העול הזה. כשרוצים להרחיב, להוציא, פותחים את ההברגה קצת והם מוציאים, רוצים להדק את זה, סוגרים את ההברגה יותר. אז בעול הלך אחר סמלוניו. אם הסמלונים זה הברגים עשויים ממתכת, הם העיקר של העול, אז העול הזה מקבל טומאה, הוא עשוי ממתכת. אם הם מעץ בעצמם, גם הברגים מעץ, עול שהוא מעץ, פשוטי כלעץ, לא מקבלים טומאה. עוד אומר רבי נחמיה, בקולב. קולב זה מעין השימוש מה שהיום אנחנו קוראים קולב לתלות בגדים, רק פה הקולב זה העמוד, בעצם יש עמוד שעומד, ויוצאים ממנו מסמרים, ועליהם תולים בגדים, ככה מכל הכיוונים יוצאים מסמרים, ותולים עליהם בגדים. זה נקרא הקולב, העמוד הזה. הלך אחר מסמרותיו, לפי המסמרים, מסמרים מברזל, זה העיקר השימוש של הקולב, אז הוא מקבל טומאה. אם המסמרים עשויים מחומר אחר, מעץ, מאבן, לא יודע מה, לא מקבל טומאה. בסולם, שיש לו שליבות, הלך אחר שליבותיו. השליבות זה החלקים שעליהם דורכים, אלה ששוכבים. יש את שני הקרשים העומדים לגובה ואת הקרשים השוכבים הקצרים. הם השליבות נקראים. אם הם עשויים מחומר שמקבל טומאה ממתכת, מקבלים טומאה. אם לא, לא. בארסי, אומר רש"י, ארסי או ארסה זה מאזניים. מה שאנחנו מכירים, מאזניים שהיו פעם שוקלים בזה. כשרוצים לשקול, שמים מצד אחד משקול, מצד שני את החומר ושוקלים בזה. רק אומר הרש"י, ארסי, ארסה, זה מאזניים גדולות ששוקלים בהם צמר, שעווה, נחושת, חומרים גדולים. אז יש מאזניים גדולות שעשויים מעץ, חלקים מהם גדולים הם מעץ. הלך אחר שלשלותיו, השלשלאות שבאות תולים את הכפות. מה זאת אומרת? יש את המקל שמעמיד את המאזניים, או תלוי מלמעלה, או מהשולחן כלפי מעלה עומד מקל. ועליו יש את המקל המאוזן של המאזניים. זה ששוכב בעצם, שהוא מחזיק את שתי הכפות, ואז מהמקל הזה בשני הקצוות שלו יוצאים שתי שלשלאות שעליהם קשור הכף שבו שמים את החומרים. אז אומר רבי נחמיה, הכל הולך אחרי השלשלאות, הם עושים את העיקר הפעולה של המאזניים. הם הרי מחזיקים את הכף שבה שמים את החומרים, לכן הם קובעות אם הם ממתכת, אז המאזניים האלה מקבלות טומאה. אם הם לא ממתכת, לא מקבלת טומאה, הם סתם חבל מאיזשהו סוג של חוט, לא מקבל טומאה, למרות שחלקים אחרים כן עשויים ממתכת. והחכמים אומרים, חולקים על כל מה שאמרנו עכשיו, הכל הולך אחר המעמיד. מה זאת אומרת, אומר רש"י, בטבעת, גוף הטבעת הוא המעמיד, והחותם לא נחשב. אז הולכים אחרי גוף הטבעת, בשונה מרבי נחמיה. והעול, הפוך, העול מעמיד את סמלוניו. העול זה העיקר העץ, היתדות, ברזלים, זאת אומרת המסמרים שמחזיקים את העול, הם רק משמשים את העול, העיקר זה העול, הוא מעץ, לא מקבל טומאה. והקולב, שזה העמוד שיש לו מסמרים למעלה, הוא מעמיד את מסמרותיו, אז הוא העיקר, לפי החומר שהוא עשוי, זה קובע אם זה מקבל טומאה לו. והסולם, את שליבותיו, העיקר של הסולם זה המקלות הארוכים שמחזיקים את השליבות, הם קובעים אם זה מקבל טומאה או לא, שהרי בהם קבועים השליבות. והארסה, שזה המאזניים שדיברנו עכשיו, הוא עץ ארוך. יש עץ שעומד מלמטה, שעליו תלוי העץ המאוזן, וממנו יוצאים שני השלשלאות משני צדדים שמחזיקות את הכף. אז העיקר זה העץ שמחזיק את כל המאזניים. אומר רש"י וכולן, העץ הארוך מעמידן, ולכן זה העץ שקובע אם המאזניים האלה מקבלות טומאה או לא מקבלות טומאה. בעצם, עד עכשיו הגמרא תרצה, היה לנו סתירה מהמשנה שלנו שאמרה טבעת שאין עליה חותם, אסור לצאת איתה בשבת כי היא תכשיט של נשים, וגזרו שמא תראה אותה לחברה. אבל טבעת שיש עליה חותם היא לא תכשיט, היא כלי וחייב עליה חטאת. ואז הבאנו סתירה מברייתא
שאמרה, מנתה כמה תכשיטי נשים, ואמרה בין היתר שטבעת בין יש חותם ובין אין חותם נחשבת תכשיטי נשים, ואז הקשינו סתירה, ועכשיו תירסנו שזה מחלוקת רבי נחמיה וחכמים, מה העיקר, הטבעת או החותם. רבא אמר לו, זה לא מחלוקת רבי נחמיה ורבנן, זה לא קשור לכאן, הם נחלקו בהלכות טומאה, פה בהלכות שבת זה נושא אחר לגמרי, אבל לצדדים קטנה, הברייתא דיברה לצדדים, יש עליה חותם תכשיט דאיש, אין עליה חותם תכשיט דאישה. אומר, מה הבעיה? הברייתא אמרה מה מקבל טומאה, נכון שהיא התחילה ואמרה תכשיטי נשים טמאים, ואלו הן תכשיטי נשים, ואז היא מונה כמה דברים, ביניהם גם טבעת, בין יש חותם בין אין חותם, אבל אל תדייק דווקא נשים, יש גם טבעת שיש עליה חותם, היא תכשיט של גברים, לנשים היא לא תכשיט, אישה שהולכת עם טבעת עם חותם, זה מסוי בשבילה, זה לא ראוי לה, לגברים זה תכשיט, כשהברייתא אמרה שזה מקבל טומאה, כי זה תכשיט, היא התכוונה לגברים, לצדדים קטנה, היא דיברה לשני צדדים, היא לא פירטה יותר מדי, היא מתכוונת, יש לנשים ויש לגברים. עוד תירוץ, רב נחמן בר יצחק אמר לו, יש לי תירוץ אחר, טומאה השבת קרמית, אתה מקשה מהלכות טומאה להלכות שבת, אצלנו המשנה מדברת על הלכות שבת, מה נחשב מסורים, מה לא נחשב מסורים, מה נחשב תכשיט, אתה מביא לי ראייה ממשנה שמדברת על הלכות טומאה, טבעת מקבלת טומאה, מה הקשר בכלל? טומאה, כלי מעשה אמר רחמנא, לגבי הלכות טומאה, התורה אמרה כל כלי מעשה מקבל טומאה, וגם תכשיטים מקבלים טומאה. וכליו, אז טבעת שאין עליה חותם היא תכשיט של נשים, טבעת שיש עליה חותם היא לא תכשיט נשים, אבל היא כלי שמקבל טומאה. כשהברייתא אמרה שטבעת מקבלת טומאה, היא התחילה לדבר על טבעת שאין עליה חותם שזה תכשיטי נשים, אבל אחרי זה היא פירטה לך שלא תטעה, גם טבעת שיש עליה חותם היא לא תכשיט נשים, אבל היא מקבלת טומאה, כי היא כלי. לעומת זאת שבת משום מסוי אמר רחמנא, שבת העיקר זה מסוי או לא מסוי, אין עליה חותם תכשיט, יש עליה חותם מסוי, ואז פה חייב חטאת ופה לא חייב חטאת, אבל אל תשווה בכלל בין הלכות שבת להלכות טומאה.